הרגעים האלה שבא לך לפקוט, שבא לך לצרוח, שבא לך לעזור, ואין לנו איך לעזור. ואני מסתכלת לשם ואומרת, אבא די, ופה אני מתחילה להבין שאחרי תקופה כל כך ארוכה, שלא הרמתי עיניים לשמיים, שאלוהים יסלח לי שכיפור לא שמרתי, ושאלוהים יסלח לי שאני בכלל לא פניתי אליו בשנים האחרונות לבקש עזרה. שאלוהים יסלח לי על כל העוונות שלי, ואני באמת אומרת די, אבא די. ופתאום מתחילה לערער בי משהו בלב, אין לי איך לעזור. אין לי איך לעזור לכל האנשים האלה, אבל אני יודעת שיש בי כוח. כוח שנקרא אישה. מהי אישה? אישה נמדדת בצניעותה. איפה אנחנו? היהודיות, איפה הצניעות שלנו שמזמן נעלמה? כאילו זה אפילו לא משהו שידד לי בראש שאני לא בסדר. אני יודעת שאין לי כוח לעשות, אני כזאת קטנה. אני אישה שסובלת מחרדות אימה. אין לי איך לעזור. לא לעם שלי ולא לאנשים שלי. ובטח לא בלהעלות סרטונים מטופשים. הדבר הראשון שעשיתי זה פניתי לבורא עולם. ביקשתי לנו סליחה ומחילה. נכנסתי לאינסטגרם ומחקתי את כל התמונות בבקיני שלי. לא רוצה שיראו את הגוף שלי. לא רוצה להרגיש מחוללת. לא רוצה. רק בשביל אותם נשים, אותם בחורות, שביזזו את גופן. ובאמת לראות את התמונות האלה ולדעת שהדבר האחרון שאני ארצה אי פעם בחיים זה למות לא צנועה. ואני באמת פונה אליכם, נשים יקרות, יש בנו כוח. אני לא דתייה, אני אפילו לא יודעת מאיפה להתחיל. אני באמת רוצה, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. שנים עברו שאני כבר לא בעולם הדתי. אני לא יודעת מה זה צניעות. אני הבן אדם האחרון שרחוק מצניעות. אני יוצאת עם גוזיה ושורט מהבית כאילו בדרך קבע, כי ככה אני מרגישה. אני לא מרגישה שאני לא צנועה. זה פשוט נוח לי וככה אני יוצאת מהבית. ודי. אני רוצה להיות צנועה ואני באמת מנסה. אבל בואו נבקש מבורא עולם עזרה. בואו באמת, אולי הקדוש ברוך הוא מתגעגע אלינו כילדים שלו ורוצה מאיתנו משהו. אולי באמת זה מה שאנחנו צריכים לעשות. אולי כל אחד פשוט תנסה. טיפה בצניעות, להוריד תמונות פרובוקטיביות. בנות ישראל, אתם לא יודעות כמה כוח יש לנו. אני מרגישה אידיוטית שאני עושה את הסרטון הזה. סבבה, קימה לי ולצניעות, ומלא בטח ירשמו לי הסרטונים שלך לא צנועים, ואת לא אישה צנועה. אז אני לא אישה צנועה, ועכשיו החלטתי שבא לי כן לעשות משהו. בא לי משהו קטן למען נשות ישראל ואנשי ישראל ומדינת ישראל, ובאמת אין לי כוח כבר, כי כבר אין תלונות. אין ביטחון במדינה שלנו. אני לא יכולה להגיד המדינה מכרה אותנו. אני לא יודעת אפילו בשביל מי להפנות את האשמה שלי, כי אני קטנה. בואו, אני אישה קטנה, אני לא יודעת מי נגד מי, אני לא מבינה בכל המערכה. אני יודעת דבר אחד, עם ישראל חי. עם ישראל אמר נעשה ונשמע, ועם ישראל צלח דורות על גבי דורות. המדינה הקטנה שלנו שרדה. זה הזמן, נשות ישראל. תעשו משהו קטן. אי אפשר לדעת איפה זה ייגע. את מי זה יציל ומה זה יעשה בשמיים. בואו נקרא שערי שמיים. כי אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אוהבת אתכם עם ישראל, תהיו חזקים.